חופשה לחרמון, אולי לחו"ל. חופשה לחרמון? בחופשה לא היינו עם הילדים בחרמון אף פעם, לילה. חופשה נמכר עליהם. לילה, מה אתה שחול ול... איך את משווה בכלל? לילה, אנחנו לא עושים סקי. מה את משווה? זה שני דברים שונים. זה חרמון זה בקטנה, סתם, בכיף יום שלם, נוסעים מהבוקר עד הלילה. עם המחירים הזולים שיש לחו"ל... נווה עתי ותשני, ולחו"ל, תעשי סקי. הילדים ובעלך תסגרי לכם קלאב, יש קלאבים מעולים. חברים שלנו מלא נוסעים, אנחנו לא נוסעים לסקי, אבל כאילו